כן רבותיי, היום אנחנו נלמד מה זה נישא שם השם לשווא. יש הרבה אנשים מקללים, הנה על רב וכל מיני מילים, אדור וכל מיני מילים שמסורים מהתורה. אני אקרא לכם את הפסוק שזה לב מהתורה להגיד כל מיני, להזכיר את שם השם אלוקים לשווא, אדוני, אל... אסור להגיד את השם הזה סתם, רק אם אדם מברך, ברוך אתה על בורא פרי העץ, או שהכל מותר, כתוב. לא תישא את שם אדוני אלוהיך לשווא, כי לא ינקה אדוני את אשר יישא את שמו לשווא. הקדוש ברוך הוא מקפיד מאוד לא לישא את שמו לשווא, שמו של אלוקים, לא להגיד אלוהים, אסור להגיד את המילה הזאת סתם, וגם אדוני אסור להגיד את המילה הזאת. אני אומר את זה בשביל ללמד אתכם, מי שאומר את המילה הזאת אומר איסור לב מהתורה, כמו שהוא אכל חזיר. לכן האדם צריך מאוד מאוד להיזהר בזה. ואתה יכול להגיד השם, השם, אתה יכול להגיד אלוקים עם קוף, אבל לא להגיד את שם השם. למה? אנשים, כל הילדים, הרבה, זורקים מילים, חושבים שיאללה, מותר להגיד, מקלל אותו, הנה על אדום, זה כל מיני מילים שהשם ירחם. וזה איסור דאורייתא, רבותיי. זה איסור מהתורה, לא ינקה השם, הקדוש ברוך הוא לא יסלח. למי? למי את אשר יישא את שמו, שהוא נושא את שם השם ואומר אותו לשווא, אומר אותו סתם. אבל אם הוא אומר אותו בתור ברכה, מותר. אדם מברך על הבמבה, ברוך אתה אדוני, כן הוא מלך העולם, בורא פרי האדמה, על פרי, זה בסדר. אדם מברך שהכל, בסדר. אבל להזכיר את שם השם לשווא, אוי ואבוי. זה איסור דאורייתא, וזה מאוד מאוד צריך להיזהר. השם הזה כאילו אותנו שנזכה לשמור את הפה, לא לנדור נדרים, לא שבועות, ולא להזכיר את השם השם לשם. אחד אמר לי, הוא נדר בשם השם, שיהיה לכך אסור, גם אם אתה נודר, גם אם מנעת, לא להזכיר את שם השם. יהיה רצון שנזכה לשמור את הפה, לא להזכיר את שם השם לשם.